סימן רי שבר, ויש פה כמה וכמה הלכות פרטיות שזה מעניין לראות אותם. כותב פה הטור, א', למדנו שצריך להחזיק ביד ימין ואז לברך, להחזיק את זה ביד. אומר הטור, אין לברכים, לא על אוכל ולא על משקה, עד שיביאו לפניו. ברך, ואחר כך יביאו לפניו, צריך לברך פעם אחרת. זאת אומרת, צריך שהאוכל והמשקה יהיו לפניו. מביא הבית יוסף על זה, ורק נקרא בסוף סוף הסימן בטור. אבל העומד על עמת המים, מברך ושותה, אף על פי שהמים ששותה לא היו לפניו, כשברר בני שלכך נתכוון תחילה. זאת אומרת, כל הפוסקים בעצם משווים בין שני מקרים. מקרה אחד, אדם עומד בנחל נהר והמים זורמים, ואין לו שום דבר ביד. יש לו כוס ריקה, יכול להיות או לא, אין לו כוס, הוא רוצה לקחת את המים ביד, אז הוא מברך על המים, והמים זורמים, הוא לוקח ביד, שותה מהיד. מה הדין במקרה כזה? יוצא ידי חובה, למרות שהמים, כשהוא שותה אותם, לא היו לפניו ולא החזיק אותם ביד ימין ולא זה, אבל המים האלה באים, מסביר הטור מה הנקודה במים האלה, הם דעתו על המים, לכך אני מתכוון לך תחילה. אבל זה לא מספיק, מיד נראה. אבל לכן, אם זה אוכל שלא נמצא לפניו, או ברך על משקה שהביאו, ברך ואחר כך הביאו לפניו, צריך לברך פעם אחרת. אבל מי שברך על פירות שלפניו, אחר כך הביאו לו יותר מאותו המין, אינו צריך לברך, אבל מישהו לא היו לפניו שברך. כלומר, אם כבר היה לברכה על מה לחול בכך שהוא ברך על פירות שהיו לפניו, אפילו סיים את כל הפירות, הביאו לו עוד פירות כאלה, למרות שהפירות הבאים כבר לא היו לפניו, בכל זאת נפטר בברכת הפירות הראשונות. כלומר, אנחנו רוצים שיש פה כמה גדרים. דבר ראשון, שיהיה לברכה על מה לחול. ואם הברכה חלה על משהו, אז יכולה לחול גם על דבר שלא היה לפניו. ואם דעתו במים, זה גם מועיל, אבל כאן בברכות ופירות, נניח שדעתו שיביאו לפניו, אומר שכן ארוך, אין מברכים, לא על אוכל ולא על משקה שיביאו לפניו, ברשבב סעיף ה', ברך ואחר כך יביאו לפניו, צריך לברך פעם אחרת. אבל מי שברך על פירות שלפניו, אחר כך יביאו לו יותר מאותו המין, או ממין אחרי שברכתו כברכת הראשון, אינו צריך לברך. זאת אומרת, הבית יוסף מוסיף אולי עוד נקודה על הטור, לא רק שאם הוא אכל תפוחים וגמר את התפוחים והביאו לו עוד תפוח, לא צריך לברך, אלא גם אם אכל תפוחים והביאו לפניו אגסים, גם לא צריך לברך, כי ברכתם כמו הברכה הראשונה. בעצם, ושוב, הקושייה היא, אז למה זה לא דומה, מה ההבדל בין מים זורמים לבין שמברך עליהם, וזה אומר המשנה ברורה, גם אם לא היו לפניו, ואפילו כיוון דעתו עליהם בשעת ברכה, גם כן לא מעני. כלומר, שלא כמו במים, במים אומר הטור, כיוון דעתו עליהם, אז זה למספיק. אבל אומר, המשלמור אומר, בפירות או במזון אחר, אפילו אם לא היו לפניו, אפילו כיוון דעתו עליהם בשעת הברכה, גם כן לא מעני. כלומר, החילוק הוא לא רק אם כיוון דעתו או לא, בין מים לבין פירות. זה לא רק, אם כן פה כיוון, כמו במים בכיוון, אז גם פה כיוון. לא אומר המשלמור, כיוון. שאז לא היו לפניו ולא היה ברכה על מה לחול, ולא דע מלעמת המים, דעתם כיוון שבוודאי יבוא המים כנגדו, כאילו היו לפניו דמיה, מה שאין כנחת, זה תלוי בדעת אחרים. כלומר, יש מכן עוד חילוק, דעתו עליהם זה נקודה ראשונה, ודבר שני, בטוח שיביאו לו מים, הוא רואה שמגיעים, אז לכן גם אם הוא מברך על מים שלא נמצאים לפניו, אבל זה בסדר, אבל מכאן מסיק המשנה ברורה, אם היה הדבר שברך עליו, הוא נח בתיבה בעת הברכה, ואחר הברכה לקחה משם, אינו צריך לחזור ולברך, אינו תלוי בדעת אחרים, או בפרי מגדים מצדד, הוא הדין, אם הוא ודאי שיבוא, כאן בחדר סמוך לו, הוא נמצא בחדר אחד, הוא יודע שיש פירות בחדר השני, ואין בעיה, בוודאי שיביאו לו, ואם הוא לא, הוא ילך לקחת, אז למרות שהפירות לא לפניו, במצב כזה, באמת זה דומה, זה כאן זה כן דומה למים, כל התנאים קיימים, גם דעתו על הפירות, גם בוודאי שיביאו לפניו, כן. ונוסיף הרמה, וטוב להיזהר לכתחילה להיות דעתו על כל מה שיביאו לו, וזה מאוד מאוד נפקא מינה. מאיפה זה נלמד? דרך אגב, נלמד מיורד דעה סימן י"ט. מה איזה יורד דעה סימן י"ט? יורד דעה סימן י"ט זה הלכות שחיטה. אז מה כתוב בהלכות שחיטה? היו לפניו, נגיד, תרנגולות לשחוט, ומברכים על השחיטה. ושחט שלוש תרנגולות, פתאום הביאו לו עוד תרנגולות.
אז הוא צריך לברך עוד פעם, כי התרנגולות לא היו לפניו בזמן, בזמן הברכה. כלומר, זה למדים שכאשר אין דבר לפניו בשעת הברכה, למרות ששם זה ברכת המצוות, על השחיטה, ברכת המצוות, ופה זה ברכת הנהנין, אבל הגדר נמלד מאותו אותו דבר שמה יש לו לא היה לפניו. אז הרבה השוואות יש ללכות שחיטה, והבטור בסימן יוטט יורדע באמת מפרט קצת יותר. כן, נפקמין על ידידן. ארוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך עולם שהכל נהיה מיוחד. כשאדם נמצא בבית, או בישיבה, או בחדר האוכל, או בחדר שלו, ויש לפניו ופלים, והוא רוצה לאכול ופלים. אוכל את הוופלים, ברך מזוינות, אוכל את הוופלים. פתאום נכנס חבר עם איזה עוגה טובה שמשפחת שוורץ שלך, או שמישהו אחר שלח. רגע, לא היה דעתי עליהם. אז אומר הרמה, אתה מברך בורא מזונות, תברך על כל מה שיביאו לפניך, שיהיה דעתך על כל מה שיביאו לפניך. ואז, מאחר ובורא מזונות, יביאו לפניו מיני מזונות, אבל בי שלא היה דעתו, לא ידע שיביאו לפניו, נתכוון על כל הברכות שיש, ויוצא בוודאי איזה חובה ולא צריך לברך. ואם הוא ברך באמת ולא היה לפניו, וצריך לברך פעם נוספת, אז מה יעשה? אז יגיד, ברוך שם קודם מלכותו לעולם ועד, ממשיך הטוב ואומר, במקרה אחר, אבל לא משנה, צריך לומר, ברוך שם קודם מלכותו לעולם ועד, על שהוציא שם שמיים לבטלה, אם הוא ברך בכלל לבטלה. וכמובן, אם במקרה אחר, במקרה שהוא ברך כבר ולא היו לפניו, זה ברכה לבטלה. אבל אם יש עוד מקרה שהיה בידו ונפל, אז ואמר, ברוך אתה השם, למדני חוקיך, אמר, ולא אמר אלוקינו, יסיים, למדני חוקיך, זה פסוק, אז הוא בכלל נמנע מלומר מלהוציא שם שמיים. טוב, נראה עוד מקרה שיש לו נפקמינה, באמת נפל מידו, אבל לא נאריך היום במהלכות, נפל מידו עוד דוגמה, ונלמד מזה כלל גם לגבי שאר הברכות, בעזרת השם אחר.